היי, כאן ציפי לבנה, אני אחות ויועצת מוסמכת להתמכרות לאוכל, וברוכים הבאים למסר השבועי של ציפי. השבוע אני רוצה לדבר על חלון אכילה. אני יודעת שהמון מדברים על צום לסירוגין והתועלות שלו, ואני בהחלט חושבת שיש תועלות לצום לסירוגין. יחד עם זאת, אני חושבת שאנשים שיש להם בעיה של התמכרות לסוכר או לאוכל, צריכים להיזהר עם צום לסירוגין. כי אם עושים צומות גדולים מדי, זה יכול לגרום לאכילה בריבאונד, כאילו לאיזה אכילה בלתי מבוקרת אחר כך, כי רמת הרעב הייתה גבוהה מדי. אני תמיד אומרת ללקוחות שלי, לא להגיע לרמת רעב פחות משלוש בסולם הרעב. ואם אתם רוצים לדעת מה זה סולם הרעב, ואיך כאילו לשלוט בדברים האלה, ואיך בכלל כאילו להיגמל מסוכר ואכילה ממכרת, אתם יכולים לבדוק את הקורס הדיגיטלי שלי כאן בקישור, או להשאיר פרטים על הסדנת זום הבאה שלי שתהיה אחרי פסח. אבל בואו נחזור לעניין של, אז מה ההבדל בין חלון אכילה לצום לסירוגין? צום לסירוגין זה באמת הרבה פעמים יכול להיות כאילו פרקי זמן ארוכים בלי אכילה, והמטרה היא להחלים את מערכת האינסולין. חלון אכילה זה יותר עניין של כל יום לקבוע איזושהי שעת תחילת האכילה ושעת סיום האכילה. זאת אומרת, לבחור פרקי זמן ביום שאוכלים, ואז יתר היום חיים את החיים. לדוגמה, בשיטת יעד, השיטה שבה אני מלמדת אנשים לגמל מסוכר ולחיות חיי חופש באוכל, יש ארבעה עקרונות באוכל, או עמודי תווך באוכל, והעמוד תווך השלישי זה ארוחות. זאת אומרת, גם לאכול בארוחה ולחיות את החיים בין ארוחות, זה גם סוג של חלון אכילה. כשאני עשיתי את הניסיון שלי עם ליברה, עם מד סוכר תמידי, ששמתי לעצמי במשך שבועיים, לפני בערך חודש, חודש וחצי עשיתי אותו, אחת מהמסקנות החשובות שלי שהיו, זה היה לשנות את חלון האכילה שלי. אני ראיתי, חלון האכילה שלי לפני הניסיון עם המד סוכר התמידי היה, אני לא אוהבת לאכול ארוחת בוקר, אף פעם לא אהבתי לאכול ארוחת בוקר, והרבה שנים הייתי עם כאילו רגשי אשמה, והכרחתי את עצמי לאכול מוקדם יותר, והרגשתי עם זה לא טוב, עד שהגיע זה שהבנתי שכל גוף הוא שונה, והגוף שלי הוא כזה, שלא טוב לו לאכול מוקדם מדי בבוקר. ואז כשעשיתי חלון אכילה, אני ראיתי שאני בדרך כלל מסיימת את האכילה שלי בסביבות כאילו 8-9, אני לפעמים אוכלת ארוחה מאוחרת, אז הזזתי את תחילת האכילה שלי לאזור 11-12. זאת אומרת, הייתי אוכלת מתחילה את האכילה שלי באזור 11 אפילו יותר מאוחר. עכשיו, מה קרה? קודם כל, כשעשיתי את המד סוכר, היה לי חשוב לראות שהמאכלים הפחמימתיים שאני אוכלת לא מקפיצים לי את האינסולין. זאת אומרת, לא מעלים את רמת הסוכר שלי גבוה מדי, ולא מעמיסים בזה על מערכת האינסולין. ואני מאוד מאוד שמחתי לראות שגם אם אני אוכלת גרגירי חומוס, כאילו שאני קולה אותם, או נגיד פרחיות קוסמת, וזה לא מעלה את רמת סוכר שלי גבוה מדי. מה זה גבוה מדי, אתם שואלים? לפי המד סוכר או עלי הספרות, מעל 180 זה כבר לא תקין. בשבילי, שאני אישה בריאה, אני לא אוכלת סוכר וקמח, אני רוצה להיות מטבולית לא בסדר, אני רוצה להיות פיקס, אז בשבילי אם זה יעלה מעל 150-160, זה כבר מעבר למה שנוח לי איתו. אז ראיתי שזה, כשאני אוכלת נגיד גרגירי החומוס האלה, או הפרחיות, שלוש פרחיות קוסמת, זה עולה ל-140, סבבה. ואז קרה פעם אחת שראיתי שבערב הרמת סוכר שלי עלה קרוב לגבול הזה שכבר לא נח לי איתו. וחשבתי מה אכלתי שם, ונזכרתי שאכלתי בארוחת ערב את כמה פרחיות קוסמת. ואז החבר שלי, גרם, שליווה אותי בניסיון, הסביר לי שבערב מערכת האינסולין שלנו, זאת אומרת, המערכת שמטפלת בסוכר בדם מהאוכל שאנחנו אוכלים,
המערכת הזאת פחות יעילה בערב מאשר בבוקר או בצהריים. ואם אוכלים פחמימות, כדאי לאכול אותם בשעות יותר מוקדמות ביום מאשר בשעות מאוחרות יותר. ובאמת קרה לפעמים שהייתי אוכלת, את יודע, הייתי עסוקה במשך היום וזה, ואז באזור 7:30, 8, אפילו 8:30, 9, הייתי אוכלת ארוחה גדולה, ארוחה העיקרית שלי. והבנתי שזה לא נכון בשבילי. אז אני לקחתי את חלון האכילה שלי והזזתי אותו ליותר מוקדם ביום. היום אני אוכלת ארוחת בוקר שלי בסביבות 9:30, 10, ואצלי 6, זה כאילו, זה הקו האדום. אחרי 6 אני לא אוכלת, או לא מתחילה ארוחת ערב לדוגמה אחרי 6. 6 בערב זה כאילו הקו שלי. חוץ מפעם בשבוע, בשבת, כי אני שומרת מסורת, ולפעמים הדלקת נרות זה מביא לכך שארוחת הערב של שבת, סעודת השבת, היא אחרי 6, אבל אז אני גם אני מנסה להיות יותר מוקפדת עם הפחמימות שלי בארוחה המאוחרת המיוחדת הזאת. אז, אבל אני באמת החלטתי שככלל אני לא אוכלת אחרי 6. ואז כאילו הבנתי בכך, לדוגמה, זה אחד מהדברים הנהדרים שאני קיבלתי מהניסיון של המת סוכר של שבועיים, התמידי של שבועיים, שאולי אני לא סוכרתית ואני שבריאה מטבולית, לא הייתה לי איזה סיבה באמת מיוחדת לעשות את זה. אני עשיתי את זה כי אני התחלתי להמליץ על זה לחלק מהלקוחות שלי, וזה עושה להם, באמת, באמת, זה כלי, כאילו לדיוק של תוכנית האכילה, כלי מדהים, וזה לא כאילו, בכמה מאות שקלים מקבלים כלי מדהים לדיוק של תוכנית האכילה. ולמרות שאני בריאה, ואין לי איזה באמת סיבה, אני רציתי פשוט לחוות את זה על עצמי, כי אם אני מליצה את זה ללקוחות שלי, אבל הגעתי למסקנה חשובה, שגרם באמת לשיפור הרגלי האכילה שלי. אם אתם הייתם רוצים להיות בריאים מבחינה מטאבולית, כן, לרדת במשקל בלי להיות רעיבה, אם אתם רוצים להיגמל מהסוכר ומהאובססיביות סביב האוכל, אז אני מזמינה אתכם להשאיר כאן פרטים ולהתעניין בשיטת יעד ובתוכניות השונות שלי, אם זה הקורס הדיגיטלי, אם זה הסדנת נשים, אם זה הליווי אחד אל אחד, ותשאירו פרטים ואנחנו נדבר על איך התוכנית שלי יכולה לעזור לכם. אל תשכחו להירשם כאן לערוץ היוטיוב שלי, לעשות לייק בעמוד הפייסבוק שלי או באינסטגרם שלי, ואפשר גם להשאיר את האימייל שלכם ולהיות בניוזלטר השבועי, ואז אתם מקבלים את המסר השבועי של ציפי ישר לאימייל. שיהיה לכם המשך יום נפלא, ערב מקסים, שבוע נהדר, ואנחנו נתראה ביום שבוע הבא במסר השבועי של ציפי. להתראות.